כמה עוף? 9.90 שקלים לקילו. ביריחיים? גם. אבל השוקיים בטח לא. 9.90 שקלים. והקרעיים? גם הקרעיים. 9.90 שקלים. עופרה! תראי, חלקי עוף טריים ב9.90 שקלים. באמת? גם הקרעיים? חג של עופות במגבול. עוף שלם, ירחיים, שוקיים, קרעיים, והכל טרי טרי, רק ב9.90 שקלים לקילוגרם. ללקוחות יהיו בקנייה ביותר מ-500 שקלים. קניות לחג עושים במגבול, פשוט לקנות בזול.